אני אביגיל, למי שלא מכיר אותי, אני אביגיל, אני בת 46, וככה אני נראית כשאני קמה בבוקר. אז עד לא מזמן הייתי ככה מסתכלת, נורא מתבאסת, שותה, אולי לפעמים שמה קרח מתחת לעיניים, אבל אני גיליתי קסם שאני הולכת לחלוק אותו איתכם, ולקסם הזה קוראים Ageless. אז למי שככה כמוני מתעוררת בבוקר ובתוך 2 דקות רוצה להיראות צעירה ב10 שנים, בלי המטען החורג הזה על העין, יש לי הפתעה בשבילכם. Ageless זה בעצם קופסה שמכילה 25 בקבוקונים כאלה. שימו לב מה קורה. אני פותחת את הטופ, אני מניחה על האצבע שלי כמות מועטה בערך כזאת, אוקיי? סוגרת חזרה, זה מאוד מאוד חשוב, כי המוצר הקטנצ'יק הזה יספיק לכם לפעמיים או 3 של שימוש, והתוצאה שלו או האפקט שלו יחזיק מעמד על הפנים שלנו משהו כמו 8 או 9 שעות, אוקיי? שימו לב לקסם. לקחת מעט חומר ופשוט אני עושה טפ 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 טפ, אני רק מניחה. אתם גם יכולות לעשות טפ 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 בבוקר, אני ככה טפ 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 טפ. אני מניחה את החומר על העין שלי, אוקיי? עכשיו החומר עובד בעודו מתייבש. זה לוקח משהו כמו 2 דקות עד שהחומר מתייבש בעצמו, אבל אני האיץ את התהליך כדי שאנחנו לא אגזול יותר מדי זמן מזמנכם. אני אתחיל בעין אחת, בעין הזאת, מיד תראו איך באמת בתוך שניות ספורות הנפיחות יורדת, העין מתמתחת, משתטחת, ואנחנו נראות יפה יותר, צעירות יותר, בדיוק כמו שאני מרגישה. אז תכף תראו שבתוך כמה שניות זה יקרה. בינתיים אני אספר לכם שהמוצר הזה הוא היפואלרגני, למי שרגישה. החומרים שלו הם חומרים מצוינים. אתם תוכלו לקרוא על ה-ingredients, מה הוא מכיל, כמה הוא עולה, בלינק שאני מצרפת לכם פה למטה. וכמו שאתם רואות בנות, כבר רואים את התוצאה על העין שלי. שימו לב לצד הזה של הפנים שלי. שימו לב לצד הזה של הפנים שלי. אוקיי? זה ייקח לזה עוד שניות ספורות לסיים את התהליך. בהתחלה רציתי לשים על עין אחת כדי שתוכלו ממש לראות את ההבדל בין 2 העיניים. אבל מי הולכת עם עין אחת מוכנה בבוקר? אז אני כמובן, בזמן שהעין הזאת מתייבשת לגמרי, אשים גם, אני פותחת שוב את הטופ. כשאמרתי שזה מספיק לפעמיים 3, זה מספיק לפעמיים 3 לשתי העיניים, לא לעין אחת. אוקיי? סוגרת, וגם בעין השנייה עכשיו, אני אעשה בדיוק אותו דבר. טפ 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 טפ. זהו. אתם יכולות ללכת חזרה לתחילת הסרט, לראות את אביגיל שהתעוררה בבוקר, ולראות את אביגיל שעכשיו אומרת לכם בוקר טוב, יום לכולנו בהצלחה, יום של קסמים.